מגיב בפרטי כותב, בגלל בעיות עבר אני שרוף ב4 בנקים, אשתי תמיד הייתה תקינה, היום אנחנו מרוויחים 23 נטו, וההתנהלות שלי בשנים האחרונות היא תקינה לחלוטין, ואצלי בבנק אני מצוין, אבל עדיין הם אמרו שהם לא רוצים לאשר לי משכנתא למרות שאני לא שרוף אצלם. בסדר, מגיב יקר, תראה. קודם כל, זה שהם לא רוצים לאשר משכנתא, אל תתרגש מזה, בסדר, לא קרה שום דבר. אתה תיקח לך את הבנקים שהיית שרוף בהם, תשים אותם בצד, בסדר? אם השנים האחרונות שלך ההתנהלות היא תקינה, זה אומר שאין שום סיבה בעולם שלא יאשרו לך משכנתא. אממה, דבר ראשון, תוציא דוח נתוני אשראי, תוציא מה שנקרא דוח ריכוז נתונים, שזה בעצם ה-BDI שלך. למה? בשביל לבדוק שבאמת בדוח שלך כל השנים האחרונות הן תקינות. למה? לפעמים קורה שסתם היה לך איזה תיק בהוצאה לפועל, שילמת אותו, אבל בדוח הוא נשאר פתוח, ואז המטרה שלך זה קודם כל לוודא שכל מה שהיה כבר לא מופיע בדוח. אם כל זה כבר לא מופיע ואתה רואה שהדוח שלך תקין, אין לך שום סיבה לחשוש, קח את כל הדברים, תקבע פגישות בבנקים שלא היה לך בעיות איתם, תגיש בקשה למשכנתא ואתה תראה שהכל יהיה בסדר. אם כבר עבור שנים, באמת הכל בסדר, אל תדאג משום דבר. ואם תהיה איזושהי בעיה, בשביל זה אני פה. בהצלחה, תותח.